בואו נפתור שאלה בבעיות תנועה, ככה כדי שנכיר שאלות בבעיות תנועה עם פיתגורס. בסדר? שמשלמים פה פיתגורס. שאלה הולכת ככה. רוכב אופניים הנמצא במרחק של 72 קילומטר מערבה מנקודה A, מערבה זה לשם, זו נקודה A, מערבה זה לשם, מזרחה לשם, צפון, דרום. אני נמצא 72 קילומטר, 72 קילומטר מנקודה עם מערבה, נע לכיוון מזרח. כלומר, רוכב האופניים נע ככה. באותו זמן יוצא מנקודה A רוכב טוסטוס. אומרים היום טוסטוס, אנחנו יודעים מה זה טוסטוס. טוסטוס זה אופנוע קטן, קטנוע, 50 סמ"ק. זה טוסטוס. הנע לכיוון דרום, כמו שאמרנו, ככה. כעבור 3 שעות עבר רוכב האופניים את מחצית המרחק מנקודת המוצא. רוכב האופניים עבר מחצית המרחק מנקודת המוצא, כלומר חצי מ-72 קילומטר, כלומר עבר 36 קילומטר. במשך כמה זמן? ב-3 שעות. כעבור 3 שעות הוא עבר מחצית מהדרך. מחצית מהמרחק. אז אני כבר מבין שזה 36 קילומטרים ב-3 שעות. המרחק מנקודת המוצא והמרחק בינו לבין רוכב הטוסטוס היה 60 קילומטר. בזמן הזה, רוכב הטוסטוס נוסע לכאן, זה הטוסטוס פה, האופניים פה למקומות תיקון צה. נוסעים, עצור. בשלב הזה שאומרים המרחק ביניהם הוא 60 קילומטר, מתכוונים למרחק אווירי. מרחק אווירי. אוקיי, איזה עוד דברים אני יכול לומר? שימו לב, לפעמים בשאלות האלה משרבבים לנו דקות. דקות, אנחנו לא נעבוד עם דקות, אלא נהפוך לשעות. ואז מה שקורה, אפשר לעשות פיתגורס. תראו, אני יודע שהרוכב האופנוע עבר מפה לפה, 36 קילומטר, אז נשאר לפה 36 קילומטר. כן? את הצלעות אנחנו מבטאים בעזרת דרך. עכשיו, בגלל שזה דרך, זה אורך, אני יכול למצוא את הדרך הזו, כן? יש פה ניצב, יש פה ניצב, יש פה יתר. איך הולך פיתגורס? נקרא לזה X. שימו לב, לא עשיתי טבלה פה. הרבה פעמים בפיתגורס אנחנו רק רוצים להבין כמה זה נסע, כמה זה נסע, ולעשות כל מיני דברים כאלה. X בריבוע ועוד ניצב שני בריבוע, שזה 36 בריבוע, שווה ליתר בריבוע. אז X בריבוע שווה, אני אעביר לצד שני, 60 בריבוע מינוס 36 בריבוע. X בריבוע שווה 60 בריבוע מינוס 36 בריבוע, זה 2304. נוציא שורש, X שווה 48. אז פה זה 48 קילומטרים. כלומר, רוכב הטוסטוס רחב בזמן הזה, מפה עד לפה, 48 קילומטרים. כמה זמן לקח לו להגיע משם לשם, מנקודה A עד לפה? בואו נראה. רוכב האופניים אמרו לנו יצא, הנה, למקומות, תיקון, צא, אופ, עצור. כמה זמן, לפי השאלה, עצרו אחרי 3 שעות. באותו זמן, יצא רוכב, נקודה A, רוכב טוסטוס, נע לכיוון דרום. כעבור 3 שעות, עבר רוכב האופניים את מחצית הדרך. מתי רוכב האופניים הגיע לפה? אחרי 3 שעות. מה עשה רוכב הטוסטוס בזמן הזה? נסע מפה לפה. אז גם הוא עבר 3 שעות. אז בסך הכל יש לנו את הדרך שלו. יש לנו את הזמן, הוא נסע במשך 3 שעות. דרך חלקי זמן שווה למהירות, שזה 16 קמ"ש. וואה. זה טוסטוס עתיק, ענתיק. נוסע 16 קמ"ש. זהו, זה ההסבר לשאלה הזו, זה נותן לנו קנה מידה, תחושה, איך להתמודד עם שאלות פיתגורס, לא מתחילים בשיעורים ישר לכל מיני סיבוכים. זה נותן כלים, המטרה היא כלים, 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 לרכוש כלים, להתמודד עם שאלות שיהיו בהמשך יותר מורכבות, אבל זה כבר אנחנו נעשה אותם במסגרת פתרון של שאלות של בגרות. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, תזכרו שהשיעור הזה הוא במסגרת קורס של שיעורי של בעיות תנועה, וזה משובץ באתר קיבינימטיקה. אז ביי ולהתראות.